נוח 12. ערק פרימיום עוד ישראלי. פעם אתה והפרסומת שלך לערק ב100 שקל. אח שלי, בוא רגע, בוא רגע. עכשיו. בוא שנייה, רגע. למה אתה, קודם אתה רואה, אנחנו מצלמים פרסומת, למה להפריע? בוא תשב רגע, תשב. תגיד לי, טעמת בכלל את הערק שאתה ככה? אז למה? בוא אחי. שנייה, צלם את זה, צלם. תסתכל. תרגיש את הערק. רגע, אל תשתה, תריח קודם. תן לו, תכבד אותו. איזה יופי. עכשיו שים בפה, לאט, בעדינות. עכשיו תרגיש את האניס. תן עוד שלוק, תן עוד שלוק. איזה כיף. תרגיש את הכהל ענבים, איזה עוצמה, איך זה מתגלש לך בגרון. לא תמציות, אניס אורגינל, הכל בעוצמה גאונית. מה אתה עושה? מה אתה דפוק? מה? באת להזרים אותי. איזה להזרים אותי? קום מטומטם. ותראה את הפסיכופת הזה, בא לשק אותי. הוא נגע לי בשפתיים? מלכי, תביא לי מטליות.